לה שהוא מאיים על ישראל, זה מפחיד. נשבע לכם, זה, הוא מאיים, כל פעם נראות כזה, זה נאום פחד אלוהים, זה כזה, אתלע על היהוד, או על החיפה, או עטלה ברה, או על הלה, או על הלה, אני אומר, בוא נה, זה נשמע לא טוב, אני עוזב את הארץ, מה זה הדבר הזה? אבל יש את מנהיג איראן, איך קוראים לו? חמינאי, יפה, הנה, הבוגרים, חמינאי זה... חמינאי, תקשיבו, פרסית, הוא יכול להגיד את הדברים הכי נוראים על ישראל, אבל זה תמיד נשמע כיף, נכון? זה תמיד אותו דבר, זה כזה, חנן גנן בושן גנן, חונן ישראל בושנין גנן, חשינין גנן בנן. כאילו זה נשמע, אומר, אתה רוצה אני אבוא יעשה לך כיף, בא לך קיצי קיצי, אולי אתה רוצה פיג'מה סנופי במבצע בו מותק בו. לא מפחיד. ויש אצלנו את אחמד טיבי. שמתם לב, הבן אדם הזה לא משנה אם מתעשים אותו, הוא יריב. הבן אדם כל היום בעצבים, ראיתי אותו שבוע שעבר, לא משנה מי הוא יוצא אליו, סליחה אדוני, אתה חצוף, אתה גזען, אתה פשיט, חצוף, תרים עליי קול! והוא לבד, אין אף אחד איתו. לא נורמלי, אני אומר לך. ראיתי אותו, אני רואה אותו ככה, סליחה, אתה שונא ערבים, אתה שונא ערבים, אתה חצוף! הוא מסתכל עליו, אני מנסור עבאס, מה יש לך את זה? שימו לב, אחמד טיבי, מנסור עבאס, נכון? זה נשמע דומה, רק שמנסור יש לו קול יותר גבוה. נגיד אחמד טיבי זה, אתה גזען, ומנסור עבאס, אתה גזען!